מה קורה חברים, כאן יואב פדידה, והיום אני אראה לכם את הגרש שלנו. יש אתם רואים לי בשתי כוכבים, טנק שלי, ובואו נתאם שתיים. רגע, נתחיל מהדברים, מהרוקים. טנק שתיים, פיירברד, M2, פריז, M2, איסידה, M2, טרנס M2, ופושט M2. עכשיו נעבור ל-M1. האמר M1, סמוקי M1, עכשיו רדיגן, שאפט M1 ווולקן M0. אוקיי, עכשיו, נו באמת, לא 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 לא, עכשיו נלך לגופים. הורנד M2, הנטר M2, ויקינג M2, ויקינג M2, דיקטטור M2, וואספ M1, טיטן M1 ומאמות M1. נו באמת, it's really... אוקיי, יאללה. רגע, רואים? מצוין. נתחיל לשחק. אנחנו נהיה עם טנדר וויקינג. נלך לאינשטיין ונתחיל לשחק. חבר'ה, זה לא טסט סרבר. זה לא טסט סרבר, זה אמיתי. נכנסנו לעולם, נראה איך זה ילך. אם יהיה לנו גולדן, אם אז אשמח. וואו, לא לא לא, איזה וולקן מניאק. Ouch! Fuck! Lol, I was so... I so good. I don't... וואו, מה הוא אמר פה? זה הדבר הכי לא מובן בעולם. לא, אני הורג אותו. אני הורג אותו. או, תודה לאל, הוא מת. וואו, כמה יש פה. וואו, כמה אנשים שלהם יש באמצע. לא! רגע, יש לי... לא, למה? ימלא! ימלא! איך לא? תמות! לא באמת... איזה בסה! מעצבן. אני יודע שאתם חושבים שאני נום והכל, אבל אני מה זה טוב, נשבע באלוהים. לול. הוא כתב וולגן, ולא וולקן. אידיוט. מי משחר, לא מבינים כלום ממש? לא, לא, לא. היי, די, די כבר, די, למה אני קורבן לאנושות, למה, די, אני יוצא מפה. מעצבן אותי כבר. רגע. אוקיי.
Where should I can to be with no dying? בוא נבדוק חברים. בוא נבדוק. הוא בסרבר E-N-1. לול. יש היל, הם מובילים, אבל לא נורא. או וואו, הם טובים. היה בעודות שהם טובים. אוקיי, הוא טוב. לא. טוב, רגע, נחליף משהו, כי אנחנו עכשיו בהיל, וזה מופע קצת בעייתית. נחליף לדיקטטור ופיירברד. יש לי את שניהם שתיים ככה שזה יהיה גולד! לול! No kill, no kill. No kill, my friend. Oh, gold. Oh, gold. No, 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 no. No, F.O. אם אני תופס אותו, זה... מה זה טוב לסרטון? לול. לול, לול, לול. יאללה, תשימו פה דאבל גולד עכשיו, דאבל גולד, יאללה. בסה, וואו, הייתי קרוב. רק נכנסתי לעולם, פאק, זה היה כזה טוב. לול, גולד בוקס, וואו. טוב, זה אחלה סרטון. כמעט תפסתי את הגולד הזה, אבל היה קרוב, איזה בס כמעט. אוקיי, הרגתי אותו. בקלות, זה היה די בקלות, יותר מדי בקלות אפילו. אוקיי, כמה. זה הרבה שאני אוהב, בגלל זה אני גם די טוב איתו, כפי שאתם רואים. היי, הסמוקי הזה ממש מעצבן אותי. לא, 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 לא. יאללה, עוד הבאת. יאללה, עוד אחד, עוד גולד. בבקשה, אחר. בבקשה. קדימה, גאי, קדימה. גולד הבא, אני הולך לתפוס. איך אני איתכם? 100% תופס. לול. אני אוהב להגיד לול. כיף כזה. זאת מצלם? דרגר. כן, הרחיקו אותי מהצ'אט להרבה זמן. כן, זה מבאס. אני אפילו לא יודע מה עשיתי, אני לא עשיתי כלום. פאק. נו באמת, איזה חר הקבוצה יש לי, זה לא שאני גרוע, זה איזה יש לי חר הקבוצה, פשוט חר הקבוצה. וואמפה יותר טוב ממני כי אני נכנסתי ממש עכשיו, אבל כאילו, יש לי קבוצה ממש גרוע. עכשיו אנחנו הולכים לנצח, 10-1, 10-2, אבל בכל זאת. טוב, יאללה, שאף אחד לא יצא יהיה עוד גולד בטוח. ברמות גבוהות יש הרבה גולדים, יהיה אפילו אולי הרבה גולדים. לא יהיה ממש הרבה, אבל יהיה גולד, אחד לפחות. אותו כי יש לו כוח והוא ממש מעצבן. נו איסיד היה מטומטם, מה אתה עושה? מה אתה עושה? יו, במקום לבוא ולהרוג אותו אתה פשוט בא והולך לקחת כוח.
מה אתה סתום? איזה קבוצה מטומטמים יש לי? מי זאת לא המפה האהובה עליי? אני לא אעשה אותם במפה האהובה עליי, אבל כאילו... מה זה מעניין אתכם? שיט! יואו, איזה נוב! בסידה! From my team is noob. Noob. Nice, yala. No, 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 no. Yala. Die. איזה נובים אתם! יואו! זה הסרטון הכי גרוע שאני אי פעם עשיתי. איך הסידה הנוב הזה תפס את הגולד המטומטם הזה? יואו, זה היה פשוט גולד אידיוטי. אוי, טוב, יאללה ביי חברים, אני אשאר לשחק ואתם תמשיכו לא לראות, אז יאללה ביי.